שלום לכולם, טייק 72 לריקוד החתונה של מושון ואורית. השיר הוא I got a feeling, מקורי, ונתחיל כמה חבר'ה את הריקוד, ולקראת הסוף, השלב שאנחנו נראה לכם, כל מי שרואה את הסרטון מצטרף בטירוף ורוקד לפי הצעדים שאנחנו נראה לכם. בשלב הזה יש משהו כמו 15-20 חבר'ה שרוקדים מול מושון ואורית, ועכשיו כולכם ב-Let's do it, כולם מתחילים להצטרף ועושים את הצעדים הבאים. מרפקים ישרים מצד לצד ולזוז לצד שמאל, סיבוב לימין, דחייה, 4 צעדים קדימה, סיבוב למעלה למטה וחוזר על עצמו. שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, לרדת, סיבוב לימין, סיבוב לשמאל, אותו דבר, תלכה אחורה, 1, 2, איזה כיף, עכשיו, מרימים את מושון ואורית ומתחילים את החתונה. בוא נפסיק עכשיו, תפסיק.